הבחירות שלי בחומרים הן תלויות בסביבות הרצון שלי ובסביבות הרצון של המטופלים. זה לוקח כמה חודשים עד שאנחנו בעצם מבינים שיש לנו חומר שהוא חומר טוב, הן מבחינת סביבות הרצון והן מבחינת התוצאות. אני בוחר בסייפה מכיוון שמדובר בחומר שהוא חומר בטוח, מיוצר בהחמרה הכי גדולה. חברת תרופות אוסטרית בשם קרומה מייצרת אותו. מעולם לא חוויתי זיהום בגלל החומר, זאת אומרת החומר הוא מאוד מאוד נקי. ובדרך כלל התוצאה או שהיא נשמרת או שהיא קצת יורדת אחרי הזרקה. ופה היא פשוט גם עוד עולה עוד יותר. זה פשוט חומר שיודע עוד להתנפח עוד בתוך הרקמה. כאן אני יכול בעצם לתת את החופש ליצירה שלי. היום אנחנו הולכים לטפל במישהי מאוד מיוחדת. מישהי שנכנסה לנו למשפחת המרפאה שלנו לפני כשנה. ועד כה לא טופלה מעולם. מה שאנחנו קוראים לזה מטופלת נאיבית. אני עובדת כאן כבר חצי שנה. אני רואה לקוחות שיוצאות מרוצות. אני רואה שהתוצאות הן טבעיות. ואני מסתכלת על עצמי במראה ואני אומרת שהגיע הזמן. אנחנו נעשה לה היום מייק אובר. האזורים הספציפיים שהיום הזרקתי לאלה זה רכות. אזור של מתחת לעיניים, עשינו לה עיצוב של קו לסת ואפילו קצת סנטר, וכמובן בוטוקס. אני, שאני ראיתי את אלה בהתחלה, אני ראיתי עיניים עייפות ופה עצוב. למה זה כבר לא ככה? העיניים שלה כבר לא עייפות, ואי אפשר לדעת מה קרה. למה העיניים שלה פתאום נפתחו? למה היא פתאום נראית רעננה יותר, צעירה יותר וקורנת יותר? כי מילאנו ועשים טיפול אסתטי במקום הנכון. באמת משהו שפחדתי ממנו, אבל אני היום אחרי ממש מרוצה שעשיתי את זה.